אוקיי, התחלנו, חברים. אז היום אנחנו נתמקד ב-SRF, לא נדבר כמעט על ה-PRF בכלל, כי אתם שכחתם אותו ושכחתם את ההנחות הקלאסיות, ונתמקד ממש באמפיריקה. זאת אומרת, בהינתן זה שאני נותן לכם מסד נתונים, איך אתם עומדים את ה-SRF, איך אתם מפרשים את ה-SRF, ואנחנו נתמקד גם בזה שאני ממש אראה לכם דוגמאות בסטייטה של איך לבצע את העמידה, איך מפרשים את המקדמים, מה החישובים שסטייטה עושה מאחורי התוצאות שהיא נותנת לכם, ואתם תראו שזה בעצם מתחבר בדיוק למה שאני אראה לכם כאן. רק להזכיר לכם איפה עצרנו, אז בעצם היה לנו מסד נתונים, נכון? עם וקטור של X ווקטור של Y, נניח שכר של הרבה אנשים והשכלה של הרבה אנשים, או מחיר מחירה של הרבה דירות, והשטח של הבית של הרבה דירות, והמטרה שלנו זה בעצם היה למצוא קו שמצליח להסביר טוב את הקשר הזה שיש לנו במדגם. ואת הקו הזה אתם יכולים לאמוד בלי שום קשר אם בכלל קיים PRF ששכחתם אותו, אם ההנחות מתקיימות או לא מתקיימות. זה לא קשור בכלל. הטכניקה הזאת שלימדתי אתכם שקוראים לה OLS, זו טכניקה שבהינתן שיש לכם שני וקטורים, כלומר איזשהו ענן, זה יודע למצוא את הקשר בין שני המשתנים האלה, באמצעות חותך ושיפוע. זה הכל, נכון? ואז בעצם אמרנו, מהו קריטריון ה-OLS? הוא בעצם אומר, תמצא לי אלפא כובע ובטא כובע, שמביאים למינימום של סכום התאוריות בריבוע. כלומר, שימו לב, הפונקציה הזאת שה-OLS בסוף נותנת פונקציה לחישוב אלפא כובע ובטא כובע, המטרה שלה בכלל זה לא היה למצוא קירוב לאלפא ולבטא, זה לא עובד ככה, זה בסך הכל חישוב. וזאת התוצאה של החישוב הזה. זה תמצא לי חישוב שממזער את סכום הטעויות בריבוע. זה קריטריון אחד מהרבה קריטריונים שאפשר לעשות להם מינימיזציה. אלטרנטיבית, הייתם יכולים לעשות מינימיזציה לסכום אפסילוני בערך מוחלט. זה עומד אחר. העומד הזה נקרא, אגב, יש לו שם, הוא נקרא quantile regression. זה רגרסיה אחרת, רגרסיית חציון. אוקיי? Okay, זאת אומרת, יכולים להיות קריטריונים שונים, והוא גם בסוף היה נותן לנו אלפא כובע טאג ובטא כובע טאג אחרים. כמו שיש את זה, יכולים להיות קריטריונים שעושים מינימיזציה להרבה מאוד דברים אחרים, והם היו נותנים לכם תוצאות שונות ממה שעומד ה-OLS נותן. ולכן, קודם כל, אתם צריכים לזכור שלמצוא את האלפא כובע ובטא כובע האלה, יכולות להיות הרבה מאוד שיטות. בקורס הזה, אנחנו כרגע מתמקדים בשיטה הזאת, בשיטת OLS, אחר כך אנחנו נדבר על שיטות אחרות. אבל הקריטריון הזה, זה קריטריון ה-OLS, והוא נותן לנו את התוצאה שרשמתי שם. הייתם משתמשים בשיטה אחרת, הייתם מקבלים עומדים שהם אחרים. מה הוא עושה? מינימיזציה של סכום הטעויות בריבוע, ואז דיברנו איפה בעצם אלפא כובע ובטא כובע מתחבאות כאן, אז זה בעצם מתחבא בזה שאפסילון כובע הוא YI פחות Y כובע I. וכאן הן נמצאות, הן משפיעות בעצם על התחזית. ברגע שיש לך תחזית, אז אתה יודע, ברגע שיש לך אלפא וכובע ובטא כובע, אז יש לך תחזית, ואז אתה יכול לחשב את השאריות. עשינו שתי נגזרות. פעם אחת גזרנו את הבעיית מינימיזציה הזאת, בפעם הראשונה גזרנו אותה לפי אלפא כובע. אחרי שגזרנו אותה לפי אלפא כובע, קיבלנו את התוצאה הזאת. נכון? עכשיו, אחרי שגזרנו את זה, אני מזכיר, זה יצא מינוס 2, סיגמה YI פחות אלפא כובע פחות בטא כובע XI, ואת זה שווינו לאפס. עכשיו אני רוצה רגע להתעכב על הדבר הזה, כי דילגנו פה על משהו קטן. אז בואו שנייה נוריד את המינוס 2 הזה, ואני אשאל אותך מה יש לנו כאן. מה יש לנו בתוך הסיגמה? מה זה הביטוי הזה? מה זה הביטוי הזה? זה הפרש בין זה לזה. שימו לב, גם אחרי הגזירה קיבלנו את ההפרש בין Y האמיתי לבין העומד שלו. נכון? אז איך קוראים לדבר הזה? אפסילון כובע, נכון? שימו לב שבעצם מתנאי הגזירה הראשונה, מה קיבלנו? קיבלנו כבר תכונה של עומד ה-OLS. שמה? הסכום של אפסילון כובע I שווה ל-0. זו תכונה. זו תכונה. תמיד כשאתה עושה עמידה באמצעות ה-OLS, מתוך בנייה, כשאתה עושה מינימיזציה לסכום הטעויות בריבוע, אתה מקבל שסכום הטעויות שאתה תקבל יהיה שווה ל-0.
אוקיי? למה אני מתכוון? אז תחשבו שיש לכם אז את ה-X'ים של כל התצפיות ואת ה-Y'ים של כל התצפיות, אז אתם יכולים לחשב, אחרי שעמדתם את אלפא כובע ואת בטא כובע, אתם יכולים לחשב את ה-Y כובע של כל אחד, נכון? אפשר לעשות את זה. מה ה-Y כובע כאן? זה אלפא כובע ועוד בטא כובע כפול ה-X הזה. אם אחרי זה הייתם מחשבים את האפסילון כובע של כל תצפית, מה בעצם התכונה הזאת אומרת? מעולה. שהסכום שלהם, הסכום של הוקטור הזה, של הטור החדש הזה, או של המשתנה הזה, הוא יהיה שווה 0. מתוך בנייה. זאת תכונה. כלומר, הממוצע של האפסילון כובע של הטעויות שווה ל-0. שאלו אותי, הממוצע או הסכום? זה אותו דבר, נכון? אם הסכום שווה 0, אז הממוצע שווה 0. עכשיו הדבר הזה אמור להזכיר לכם משהו. מה זה מזכיר לכם? אז זה מזכיר לכם את ההנחה הראשונה, נכון? לא, זה לא מזכיר לכם את ההנחה הראשונה, כי אתם שכחתם אותה. אני ביקשתי מכם לשכוח את ההנחות האלה. לא קיים דבר כזה הנחות קלאסיות. זה מזכיר את ההנחה הראשונה, אבל זאת לא ההנחה הראשונה, נכון? מה הייתה ההנחה הראשונה? ואני ארשום אותה בטוש שחור, שהתוחלת של אפסילון I שווה ל-0. זה וזה, זה שני דברים שונים לחלוטין. כובע קטן, הבדל גדול. אלה שני דברים שונים לחלוטין. אתם לא אמורים לזכור את זה, הייתם צריכים להדחיק את זה בכלל. אז מה עושה ה-OLS? OLS מתוך בנייה, שימו לב, זה לא שהוא בחר לקיים את הדבר הזה. זה מתוך זה שאתם עושים מינימיזציה לסכום הטעויות בריבוע, בלי קשר בכלל אם יש אפסילון, שאתם עושים מינימיזציה לדבר הזה, אתם מקבלים שסכום הטעויות שווה ל-0. אוקיי? יופי. לדבר הזה, לתכונה הזאת, קוראים משוואה נורמלית ראשונה. היום אנחנו נדבר על המשוואות הנורמליות. הדבר הזה קוראים משוואה נורמלית ראשונה. זו תכונה של ה-OLS. יופי. באותו אופן, הייתי יכול לגזור את בעיית המינימיזציה הזאת, הייתי יכול לגזור אותה לפי בטא כובע, נכון? עשינו את זה אחרי שכבר הצבנו את אלפא כובע, אבל לצורך העניין, אם אני אגזור את זה עכשיו לפי בטא כובע, מה נקבל? מינוס 2, סיגמה משהו כפול XI שווה 0. נכון? זאת הייתה הנגזרת שקיבלנו אתמול. מה זה היה המשהו הזה? אם אני גוזר את הדבר הזה לפי בית הכובע, אז זה סיגמה Y, סליחה, זה לא זה, זה זה. אם הייתי גוזר את הביטוי הזה לפי בית הכובע, בואו נציב את זה. נכון, הצבנו את אלפא כובע, ומה שהיה לנו כאן זה סיגמה YI מינוס Y בר מינוס בית הכובע. XI מינוס X בר. הדבר הזה זה מה שהיה לנו, נכון? ואת זה גזרנו לפי בית הכובע. אז אם אני גוזר את הסיפור הזה לפי בית הכובע, אז אני אקבל שוב פעם. סיגמה. נרשום את זה מחדש. הנגזרת של הביטוי הזה לפי בית הכובע. למה זה שווה? מינוס 2, סיגמה YI מינוס Y בר, מינוס בטא כובע, XI מינוס X בר, כפול XI. לא, זה בסדר. אז בואו נפתח את הדבר הזה, בואו נבטל את המינוס 2. אז זה בעצם שווה לסיגמה
YI. איך אני רוצה לעשות את זה? YI פחות... גם פה? אוקיי, בסדר. בסדר. אז, שנייה. אז זו דרך אחת לגזור את זה. בוא נגזור את זה, רגע, איך אני רוצה? בסדר. בוא עכשיו נגזור את הביטוי הזה. בסדר, במקום את זה, בוא נגזור את זה לפי בית הכובע. אם אנחנו נגזור את זה, זאת הגרסה השנייה. אותו דבר. שני הביטויים האלה הולכים להיות שווים. אם אני אגזור את הדבר הזה לפי בית הכובע, אז אנחנו נקבל, מה נקבל? בואו נעשה... זה בלי ה-XI. רגע. זה בלי ה-XI, נכון? תודה. זה מה שהיה חסר. בסדר. אז אני חוזר על זה, רגע. מינימום של סכום אפסילון כובע I בריבוע, זה בעצם מינימום של הדבר הזה. זה אותו דבר. זה וזה, זה אותו דבר. רשמתי פה XI. זה היה לא נכון. אם אני רוצה את הביטוי הזה לשים כאן, בסך הכל במקום אפסילון כובע I, מה שהיה לי פה זה את Y כובע I בריבוע. אז מינימום של YI מינוס Y כובע I בריבוע, זה כמו לרשום את הדבר הזה. זה כשהצבנו את אלפא כובע. וזה בלי שהצבנו את אלפא כובע. שני הדברים האלה מייצגים את זה. אז כאן, זה מה שאנחנו, ככה אנחנו גזרנו את זה כשהצבנו את אלפא כובע. ואם הייתי גוזר את הדבר הזה לפני שהצבתי את אלפא כובע, בוא נראה מה אנחנו היינו מקבלים. בסדר? פשוט שתי דרכים לעשות את אותה גזירה. זה מה שעשינו בשבוע אתמול, ועכשיו נגזור את זה פעם אחת לפי בית הכובע לפני שעשינו את זה. בוא נראה מה אנחנו נקבל. אז אם נגזור את זה לפי בית הכובע, בוא נעשה את זה ביחד. 2 כפול הביטוי הזה, מה יש לנו? הדבר הזה יישאר אותו דבר, כפול הנגזרת הפנימית. מהי הנגזרת הפנימית? מינוס XI, מעולה. אז יהיה מינוס 2, סיגמה, YI פחות אלפא כובע, פחות בטא כובע XI, כפול XI. וזה שווה ל-0. בסדר? זה פשוט גזירה, כפי שעשינו שיעור שעבר. זה כאשר הצבנו את אלפא כובע במינימיזציה, וזאת גזירה אלטרנטיבית, בלי להציב את אלפא כובע. אוקיי? עכשיו בואו תגידו לי מה אתם רואים פה. אז זה מאוד דומה למשוואה הנורמלית הראשונה, נכון? מה אתם מקבלים כאן? זה אפסילון כובע I, מעולה. את המינוס 2 אני יכול להוציא? אפשר להעיף, נכון? אז כאן אתם תקבלו סיגמה אפסילון כובע I כפול XI שווה ל-0. מה היה לנו קודם? שסכום של אפסילון כובע I שווה 0. עכשיו אנחנו מקבלים תכונה נוספת שלומד ה-OLS. סיגמה אפסילון כובע I כפול XI שווה ל-0. לדבר הזה קוראים סיגמה אפסילון כובע I כפול XI שווה ל-0, לדבר הזה קוראים משוואה נורמלית שנייה. הכל בתוך הסיגמה. המשוואה הנורמלית הראשונה, זאת השנייה. המשוואה הנורמלית הראשונה הייתה סיגמה אפסילון כובע I שווה 0. היא דיברה על הסכום. עכשיו זה מדבר על הסכום של המכפלה בין אפסילון כובע I לבין XI. זה רק הסכום של אפסילון. בדיוק. מי יכול לתת לי הסבר אינטואיטיבי מה המשוואה הנורמלית השנייה תופסת? מה היא אומרת בעצם? כן. אולי זה קשור לזה שאפסילון
לא. קודם כל, אפסילון, אם כבר, שאלו, האם זה קשור לזה שאפסילון I מתפלג נורמלית? אז קודם כל, אם כבר, אז אפסילון כובע I, נכון? אז, ואפסילון כובע I, אין פה שום דבר שקשור להתפלגות הנורמלית שלו. איפה אנחנו משתמשים פה בהנחות? איפה את משתמשת בעת? אז חלק מהדברים שאת אומרת הם בכיוון הנכון וחלק לא. זאת אומרת, אין פה שום שימוש בזה שהאיקסים הם לא סטוכסטיים, נכון? ההנחה הזאת של האיקסים לא סטוכסטיים בעצם אומרת, בכל מדגם ומדגם שתסתכל, ההרכב של האיקסים יהיה אותו דבר. אבל קודם כל אתם בכלל הייתם צריכים לשכוח את זה, נכון? ובית, אבל זה לא... זה מדגם יחידי בסך הכל. אני לא מסתכל פה על הרבה מדגמים שונים. זה במדגם אחד. בכל מדגם שאתם תבצעו את העמידה הזאת, אתם תקבלו את התכונה הזאת. מה זה אומר שכל התאוריות מתכזזות? למה הכוונה? זה הראשונה. הראשונה אומרת שלפעמים אתה טועה למעלה, לפעמים אתה טועה למטה, בממוצע אתה לא טועה. אוקיי, אז אני אנסה להסביר את זה, בסדר? אז זה לא טריוויאלי, אבל תראו, אם הייתי רושם במקום לרשום את זה ככה, אם הייתי רושם את המשוואה הנורמלית השנייה, ככה, סיגמה, אפסילון כובע I פחות הממוצע של אפסילון כובע I כפול XI פחות הממוצע של XI. אם הייתי רושם את זה ככה, מה, זה היה אמור כבר להתחיל לקפוץ לכם מה זה הדבר הזה. כן. מעולה. מה רשמתי פה? אם הדבר הזה שווה לאפס, זה כמו לומר שמה? שהקובריאנס במדגם בין אפסילון כובע I לבין XI שווה לאפס. כולם רואים את זה? כי אם אני אקח את זה ואני אחלק את זה בין מינוס אחד, זה בדיוק הנוסחה של הקובריאנס. אני טוען שזה, זה הקובריאנס. למה זה הקובריאנס? חסרים לכם את הממוצעים. אז בואו נבין מה יש לנו פה, ואני טוען שאתם יודעים את זה כבר, כי אתם למדתם את זה בשבוע הראשון של הקורס, שהוא הכי חשוב. מה הממוצע של אפסילון I במדגם? אפס. יופי. אז הממוצע של אפסילון כובע I במדגם הוא אפס. בגלל הנחה? בגלל שום הנחה. תפסיקו ליפול לזה. זה לא קשור לשום הנחה, זה בגלל משוואה נורמלית ראשונה. אני לא מאמין שנפלתם לזה. סתם, תמיד נופלים, זה בסדר. זה לא קשור להנחות, זה בגלל משוואה נורמלית ראשונה. שהראיתי לכם אותה כאן. תמיד, זה לא קשור בכלל להנחות. זאת לא הנחה, זה חישוב. הסכום של האפסילון כובע I שווה במדגם תמיד, כשאתה עומד OLS, תמיד שווה לאפס. אז זה בגלל משוואה נורמלית ראשונה. ומה? בשבוע הראשון מה למדתם? שאם יש לך סכום של משהו פחות הממוצע שלו, כפול משתנה אחר פחות הממוצע שלו, מה למדנו שאפשר לעשות? אפשר לזרוק את אחד הממוצעים. אז אני בוחר לזרוק את זה. לא בא לי לזרוק את האפס, הוא נורא נחמד לי. שלום. אני בוחר לזרוק את זה. אם אני זורק את זה, וזה גם ככה מתקיים, אז מה יש לנו פה בעצם? יש לנו את הקובריאנס בין אפסילון כובע I לבין XI. הקובריאנס במדגם. זה כבר כן משהו שימושי שמלמד אותנו, שמה?
שאין קשר בין XI לבין אפסילון כובע I מתוך בנייה. כשאתה עומד ב-OLS, הקו הזה נבחר בצורה כזאת שלא יהיה קשר בין ה-X'ים לבין האפסילונים. כלומר, זה לא יהיה מצב ש... רק רגע. לא יהיה מצב שבו אנשים עם X'ים גבוהים יותר, במדגם אתה תמיד טועה להם למעלה, ואנשים עם X'ים נמוכים אתה תמיד טועה להם למטה. לא יכול להיות מצב כזה. עכשיו תראו, הוא גם רוצה ללמוד אקונומטריקה, מותר לו. תראו, למה זה לא יכול להיות מצב כזה, לדוגמה, ב-OLS? כי מה ה-OLS עושה? אתם יודעים איפה הוא היה עובר. הוא היה עובר פה. הבעיית מינימיזציה שלנו זה בעצם, היא לא תאפשר את זה. היא נבנית בצורה כזאת, הבחירה שלך של אלפא כובע ושל בטא כובע נעשית בצורה כזאת של... אתה לא תוכל להגיע למצב שיש לך תמיד כאן שלילי האפסילון וכאן האפסילונים הם חיובים, אפסילון כובע. כן, הייתה לך שאלה. אני לא הבנתי למה את האפסילון הממוצע, אמרת לפי המשוואה הנורמלית הראשונה הוא אפס. המשוואה הנורמלית הראשונה מדברת על האפסילון כובע. נכון, וזה גם מה שהיה לי פה. הממוצע של אפסילון, מה שרשמתי פה, הממוצע של אפסילון כובע, לא של אפסילון. זה הסכום, אבל הסכום והממוצע הם אותו דבר. מבחינת, אם הסכום הוא אפס, אז גם הממוצע הוא אפס. כן. אתה יכול לנסות לתת עוד דוגמה לאיך אפשר לעשות את זה בצורה יותר מוחשית? אני עד מעט הולך להראות לכם את זה בסטייטה. שאני הולך לקחת מדגם, למצוא את הקו, לבקש מסטייטה שתעשה לי את זה, ואני הולך להראות לכם שהמשוואה הזאת מתקיימת. ואז אני אקח עוד מדגם, של תופעה אחרת לחלוטין, ואני הולך לבצע עמידה ב-OLS, ואתם תקבלו בדיוק את אותו דבר. זאת תוצאה של בעיית המינימיזציה. מה שה-OLS עושה, מתוך בנייה, שני הדברים האלה מתקיימים. המשוואה הנורמלית הראשונה, והמשוואה הנורמלית השנייה. וזה לא קשור בכלל ל-PRF, וזה לא קשור בכלל להנחות הקלאסיות. כן. כי מותר לנו, נכון? דיברנו על זה בשבוע הראשון, למה הורדנו את ה-X-bar? דיברנו בשבוע הראשון על זה שהדבר הזה שווה לדבר הזה, שווה לדבר הזה. כי זה מה שהמינימיזציה עושה. המינימיזציה, הרי מה זה הדבר הזה? זה תוצאה של לגזור את המינימיזציה לפי בית הכובע. רק שנייה. כשאני עושה מינימיזציה, אז בעצם אני גזרת, אני משווה אותה לאפס, נכון? מה שטענתי זה שהדבר הזה, אפשר לרשום אותו ככה, זה כמו הקוווריאנס. אז בסך הכל העתקתי את המשוואה הזאת, זה תמיד שווה אפס. זה תוצאה של ה-OLS, לא אני המצאתי, הראינו את זה בגזירה. זה כמו לרשום את זה, זה כמו לרשום את זה. ואתה משווה את המשוואה העליונה לאפס בגלל המינימיזציה? כן, ב-OLS זה מה שאת תקבלי. שאלה אחרונה. זה מצביע כאילו דווקא משהו ליניארי, לא? כאילו יכול להיות אולי קשר אחר? מעולה, מעולה. הוא העלה נקודה מאוד מאוד טובה. שזה שהקוווריאנס ביניהם שווה לאפס, זה אומר ש-OLS מתוך בנייה כופה שלא יהיה קשר ליניארי בין X לבין אפסילון כובע. אבל לצורך העניין, אתם יכולים לקבל תוצאה כזאת. ב-OLS. אם נניח המדגם שלכם נראה ככה, אתם יכולים לקבל קו כזה. יש קשר בין האפסילון כובע לבין ה-X, אפשר לתאר אותו באיזושהי צורה פונקציונלית, אבל זה פשוט לא קשר ליניארי. וב-OLS אתה עדיין תקבל שהוא 0. וזו נקודה חשובה, כי אמרנו את זה גם בשבוע הראשון, שבעצם... קוווריאנס מחפש, מסתכל רק על קשר ליניארי. OLS הוא גם עומד ליניארי. אוקיי, מעולה. אז מה למדנו עד עכשיו? בסך הכל, בעמידת OLS, אז קיבלנו את התוצאה של אלפא כובע ושל בטא כובע, דיברנו על המשוואות הנורמליות, שהן בסך הכל תוצאה של בעיית המינימיזציה,
ועכשיו בוא נדבר על... השימושים שלהם זה בעיקר אמצעי זהירות. למה אני מתכוון? לדוגמה, בן אדם שלא מכיר את המשוואות, מי שאלה את זה רק? אוקיי, אז שאלו אותי האם יש שימושים למשוואות הנורמליות. אז יש לזה שתי תשובות. קודם כל, התשובה הראשונה, עצם הידיעה שלהם היא מאוד מאוד חשובה. למה? כי תדמייני, עכשיו בוא נניח, את כן רוצה לעשות קצת מיקס עם, עם ההנחות הקלאסיות. בסדר? לימדו אותך הנחות הקלאסיות, הדבר הכי חשוב זה שלא יהיה קשר בין X לבין אפסילון. עכשיו, הייתי יכולה לומר, איך אני בודקת האם זה מתקיים או לא? נריץ רגרסיה, נבצע את העמידה, נקבל אלפא כובע, בטא כובע. בוא נראה אם במדגם אין קשר בין אפסילון כובע ל-X כובע. ל-X, סליחה. בוא נסתכל על הקובריאנס בין X לבין אפסילון כובע. בוא נבדוק האם הדבר הזה מצליח... אם הייתי מסתכל ורואה שהוא משהו שהוא חיובי, אז הייתי אומר, אוקיי, יש קשר בין X לבין אפסילון. אבל עכשיו את יודעת שהדבר הזה אין לו שום משמעות להסתכל על זה, נכון? למה? כי מתוך בנייה זה תמיד יהיה שווה אפס. או אלס, תמיד ייתן לך את המשוואה הנורמלית השנייה. נכון? זה השימוש המרכזי שיש לכם לזה כרגע. בעצם השאריות, הידיעה הזאת, ההבנה, שאתם תמיד תקבלו שאין קשר בין X לבין אפסילון, כובע, זה בעצם אומר לכם שאתם לא יכולים לבדוק האם יש מתאם בין המשתנה המסביר לבין ההפרעה האקראית באמצעות התוצאה של הרגרסיה, של העמידה הזאת. אני כל הזמן קורא לזה רגרסיה, אבל עוד לא אמרתי לכם מה זה רגרסיה. אוקיי? אז זה בעצם מלמד אתכם מה במהות ה-OLS עושה. כן, את השאלה? אוקיי. בסדר. עכשיו אני רוצה שנייה לדבר על מה המשמעות של אלפא כובע ומה המשמעות של בטא כובע. קודם כל אני רוצה לדבר על בטא כובע. על החישוב הזה שקיבלנו. שימו לב שאם בטא כובע בסופו של דבר הסימן שלה נקבע על בסיס מה? הקובריאנס, נכון? כי וריאנס זה תמיד חיובי. כלומר, אם, שוב, אני תמיד משתמש בדוגמה הזאת, Y שכר, X השכלה, אם אתם תקבלו שבטא כובע היא חיובית, זה אומר שקיבלתם את זה בגלל שהמתאם בין שכר לבין השכלה במדגם, המתאם הליניארי הוא חיובי. שימו לב שאם הייתם גם עומדים את הרגרסיה, עוד פעם רגרסיה, אם הייתם עומדים את המשוואה ההפוכה, אף אחד לא מונע מכם. אם הייתם רוצים להריץ את המודל הזה, XI שווה אלפא כובע טאג ועוד בטא כובע טאג, YI ועוד אפסילון כובע I טאג, אתם יכולים לעשות את זה עקרונית, נכון? למה תהיה שווה בטא כובע טאג? היא תהיה שווה לקובריאנס כובע בין X לבין Y, עוד פעם. חלקי הדבר היחידי שישתנה זה עבר כובע של Y. כלומר, הסימן פה והסימן פה, אותו דבר. תריץ, תבצע את העמידה שזה התלוי וזה המסביר, תעמוד את הדבר ההפוך שזה התלוי וזה המסביר, אתה תקבל תוצאה. אתה יכול לעמוד מודל שבו המשתנה התלוי שלך זה שנות לימוד והמשתנה המסביר זה השכר שלך. אתם רואים את זה, אז אתם מבינים שזה שטויות, נכון? כי השכר שלך לא מסביר את השנות לימוד שלך. כי זה הפוך. אבל לצורך העניין, מבחינת תוכנה, אתה יכול להזין לה את זה כמשתנה תלוי, זה כמשתנה מסבירי, תיתן לך תוצאה. ויכול להיות שהתוצאה הזאת אתם תקבלו, יש קשר, הדבר הזה מצליח להסביר אותו. אז פה נכנסת האינטליגנציה שלכם שאתם צריכים להבין. אין דבר כזה, אין לזה שום משמעות למודל הזה. אבל תיתן למחשב לבצע את החישוב הזה, הוא יעשה את החישוב. אתה בסך הכל נותן לו משתנה תלוי ומשתנה מסביר, זה הכל. אז אם זה חיובי, גם זה חיובי. לא יכול להיות שבאופן פלאי, כאן אתם תקבלו משהו חיובי ופה תקבלו משהו שלילי. זה עדיין לא יהיה אותו מספר, נכון? כי פה אתה מחלק את זה בוואר של Y ופה אתה מחלק את זה בוואר של X. אז מה שאני רוצה שתוציאו מתוך הדבר הזה, מה שבית הכובע בסך הכל תופסת, השיפוע של OLS, בסדר?
בסך הכל תופס את הקורלציה בין X לבין Y במדגם. זה הכל. כי הכיוון של הקורלציה, זה גם יהיה הכיוון של בית הכובע. אין פה איזה משהו פלאי. זה הנקודה הראשונה, זה מה שבית הכובע תופסת. מה זה אלפא כובע? בואו רגע נפרש את זה. אז נניח ה-Y שלי זה שכר בשקלים, ו-X שלי זה שנות לימוד. אז עכשיו פרשנות לבית הכובע. נניח שקיבלתם שבית הכובע במדגם הנוכחי שלכם זה 1,500. איך תפרשו את בית הכובע? מה המשמעות של הדבר הזה? כן? מעולה. בן אדם שתיקח, בן אדם רנדומלי שתיקח אותו, ותוסיף לו שנת לימוד אחת נוספת, אתה צופה שהשכר שלו יעלה ב-1,500 שקל. כן, אז אם אתה תופס את הדבר הזה, וזה תופס את השיפוע, אז אני צופה שאם אני אקח את הבן אדם הזה, אני אשנה לו רק שנת לימוד, ואני לא אשנה לו שום דבר אחר, אז אני צופה שהשכר שלו יעלה ב-1,500 שקל. אותו דבר גם אם אני אוריד לו שנת לימוד, אז השכר שלו אמור לרדת ב-1,500 שקל. זה הפרשנות של זה. שימו לב שאיכשהו פירש את זה, זאת פרשנות סיבתית. כאן כבר אתה הולך ואתה עושה אקסטרפולציה מתוך מה שקיבלת, מתוצאה של מדגם, אתה אומר, הנה פעולה. אם אתה תגדיל את ההשכלה שלך בשנה, אתה הולך להרוויח 1,500 שקל. זה לא בהכרח המקרה. זה נכון שבאמת אפשר לפרש את זה ככה, זאת פרשנות אחת. פרשנות אחרת ל-1,500 האלה זה, איך שאתה פירשת את זה, זה סיבתי, נכון? פעולה, תוצאה. מה הדרך האלטרנטיבית? אני יכול לפרש את זה בתור משהו של קורלציה. אנשים עם שנת לימוד אחת נוספת, בממוצע מרוויחים 1,500 שקל יותר. יש פה שתי פרשנויות שאפשר לעשות את זה. פרשנות אחת, אם תיקח אדם מקרי ותוסיף לו שנת לימוד נוספת, נצפה ששכרו יעלה, כשהכוונה נצפה זה בממוצע, אנחנו צופים שהשכר שלו יעלה ב-1,500 ש"ח. זה סיבתיות. והדרך השנייה לפרש את זה, זה אנשים עם שנת לימוד נוספת מרוויחים בממוצע עוד 1,500 שקל. זה לא בהכרח בגלל שיש להם עוד שנת לימוד. יכול להיות שמה? שיש סיבה אחרת שמתואמת עם זה שהם יותר משכילים. לדוגמה, כי ההורים שלהם הגיעו ממוצא סוציו-אקונומי יותר גבוה. אז אם יש לך, נניח, מוצא סוציו-אקונומי, שהוא זה שמשפיע על שכר, ואם מוצא סוציו-אקונומי מתואם עם השכלה, אבל אני, בקשר הזה שאני מסתכל פה, אני מסתכל בסך הכל על הקשר בין X לבין Y, אז יכול להיות שדרך ההשכלה, אז אני מוצא את הקשר בין מוצא סוציו-אקונומי לשכר, אבל אני לא יודע שזה מוצא סוציו-אקונומי. אני מסתכל על הקשר בין השכלה לבין שכר. זה מתאם. הדבר הזה, זה בעצם, יש לך מתאם בין השכלה לבין שכר, אבל מי שבאמת משפיע על זה, זה גורם שלישי שאני לא רואה אותו. זה מה שנתפס בדבר הזה. זה קורלציה. אם זה לא זה, אלא פשוט ישירות, ההשכלה משפיעה על שכר, זה סיבתיות. איך אפשר לברר אם זה סיבתיות או שזה קורלציה? ננטרל את המצב סוציו-אקונומי. כלומר, את רוצה להחזיק דברים אחרים קבוע. נכון? מה שהיא הציעה בעצם זה, תיקח שני אנשים שיש להם אותו מוצא סוציו-אקונומי, ואחד יש לו השכלה יותר גבוהה, ותראה את ההבדלים בשכר שלהם. זה בעצם קוראים להחזיק את יתר הדברים קבוע, נכון? תעשה מניפולציה ל-X, אל תשנה שום דבר אחר,
כל יתר הדברים האחרים שאנחנו קוראים להם. איך? אפסילון. תחזיק את כל יתר הדברים האלה קבוע ותראה מה קורה ל-Y. אם תראה שקורה משהו ל-Y, אז אתה יכול להסיק שזה באמת X השפיע ולא משהו אחר. זה לא קל לעשות את זה, נכון? אבל לצורך העניין, אם הייתם רוצים באמת להסיק מתוך התוצאה הזאת שזה סיבתיות, זה מה שבאמת הייתם צריכים. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו נדבר על זה אחר כך. אבל זאת סיבתיות. מה שבסך הכל התוצאה הזאת אומרת לכם זה קורלציה. זה שבמדגם אנשים עם שכר, עם השכלה יותר גבוהה בשנה, מרוויחים בממוצע 1,500 שקל יותר. אתם יכולים לפרש את זה כסיבתיות, אבל זה בעצם, כשאתה מפרש את זה כסיבתיות, אתה צריך לשאול את עצמך האם זה באמת מתקיים. וזה בסדר. שתי הפרשנויות האלה כרגע אתם יכולים להשתמש בהן. שתיהן הן בסדר. אוקיי, אז זאת בית הכובע. מה למדנו מזה? היא בסך הכל תופסת את הכיוון של הקורלציה בין X לבין Y. והדבר השני זה איך אני מפרש את המספר שאני מקבל, את הבית הכובע הזאת. הלאה, אלפא כובע, Y בר פחות בית הכובע X בר. בוא נראה מה אלפא כובע תופסת. מי יכול לתת לי איזה משהו אינטואיטיבי? מה היא תופסת? אוקיי, אז אם תקבל שאלפא כובע שווה ל-6,000, אז עכשיו אתה מדבר איתי על הפרשנות, נכון? אז אם היינו מקבלים שאלפא כובע שווה 6,000, אז אתה תקבל שאנחנו נצפה לשכר של 6,000 ש"ח עבור מישהו עם 0 שנות לימוד. או עם X שווה 0. זו הפרשנות המספרית. עכשיו תנו לי מה הנוסחה הזאת היא בעצם אומרת לכם. היא מלמדת אתכם משהו, איזושהי תכונה על לומדי ה-OLS. מה התכונה הזאת? רמז, תנסו להעביר אגף את אחד מהחברים שם, שיש במשוואה הזאת. אוקיי. אם הייתי רושם את זה כ... y בר שווה אלפא כובע ועוד בטא כובע x בר. באצבע. זה קבוע וזה קבוע, נכון. מה זה אומר בעצם? מישהי אמרה ליניארי. כן. אלפא כובע הוא חותך, נכון, אז. כן, נכון, שזאת הייתה הפרשנות שהוא אמר. נכון, הוא אמר שאם זה 6,000, זה מתחיל מפה. בואו נצייר את הקו הזה. זה אלפא כובע, וזו בית הכובע. זה קו ה-SRF. מה הדבר הזה אומר לי? מה ממוצע? קו ה-SRF עובר תמיד דרך הנקודה הזאת. למה? כי אם y בר הוא פונקציה ליניארית מושלמת של x בר, נכון, אין פה איזה אפסילון כובע בר כזה. אין פה את זה. זה מה ש... זו תכונה. אם y בר הוא פונקציה ליניארית מושלמת לפי ה-SRF של x בר, זה אומר ש... כל מה שנמצא על ה-SRF זה אלפא כובע ועוד בטא כובע כפול ה-x שלו. אז... הנקודה הזאת היא נמצאת על ה-SRF, Y בר ו-X בר. וזו תכונה נוספת שלומד ה-OLS כשאתם עומדים עם חותך ועם שיפוע. שימו לב שאם הייתם עושים עמידה בלי חותך, הייתם יכולים לעמוד מודל בלי חותך. ואז המשוואה הנורמלית הראשונה לא הייתה מתקיימת. ואז התכונה הזאת לא הייתה מתקיימת, נכון? כי את אלפא כובע הוא היה תמיד שווה לאפס. אז הדבר הזה, התכונה שעומד ה-SRF של ה-OLS תמיד עובר דרך נקודת הממוצעים, זו תכונה מתוך בנייה. וזה גם מלמד אותנו מה עומד ה-OLS בודק.
הוא בעצם בא ואומר, אנשים שיש להם השכלה מעל הממוצע, אנשים שהם מעבר לכאן, מה אנחנו צופים שיהיה ה-Y שלהם ביחס ל-Y הממוצע? איך שציירתי את זה כאן, שהשיפור חיובי, זה בעצם אנשים שיש להם השכלה מעל השכלה הממוצעת, אנחנו צופים שהשכר שלהם יהיה מעל השכר הממוצע. ואנשים שיש להם השכלה מתחת להשכלה הממוצעת, אנחנו צופים שיהיה להם שכר מתחת לשכר הממוצע. אתה יכול לעשות את זה עוד פעם? אם עומדים ולומד שהוא חותך, מה בעצם קורה? אם אתה מבצע עמידה עם חותך ושיפוע, אתה תקבל אלפא כובע כזה, באמצעות OLS. נכון? את התוצאה הזאת של אלפא כובע קיבלנו בגלל המשוואה הנורמלית הראשונה. קיבלנו את זה בעצם בגלל הגזירה לפי אלפא כובע. זאת התוצאה של החותך בעומד ה-OLS. תעמוד בשיטה אחרת, אתה לא תקבל את הדבר הזה. מה אנחנו מקבלים? המשמעות של זה, רשמתי את זה בצורה כזאת, פשוט העברתי אגף. זה עדיין המשוואה הזאת מתקיימת. זה אומר ש-Y בר שווה אלפא כובע ועוד בטא כובע X בר. כלומר, בחרתי את שני החבר'ה האלה שיקיימו את המשוואה הזאת. מה זה בעצם אומר? כל הנקודות על הקו של ה-SRF, הן מקיימות את המשוואה הזאת, נכון? Y כובע I שווה לאלפא כובע ועוד בטא כובע XI. פה פשוט ה-Y כובע I זה Y בר, וה-XI זה ה-X בר. זה בסך הכל Y בר הוא טרנספורמט, הוא פונקציה ליניארית לפי אלפא כובע ובטא כובע של XI, של X בר. וזה אומר לנו שבעצם קו הרגסיה נמצא על נקודת, קו ה-OLS נמצא על נקודת הממוצעים. זה לא קורלציה אז שני דברים. קודם כל, כשהקורלציה חיובית, אז הקוואריאנס חיובי, ותשים לב שמה בית הכובע, בית הכובע זה בדיוק זה. הקורלציה קובעת לנו את הדבר הזה. האם קורלציה חיובית בהכרח תקבע שהנקודה הזאת נמצאת בול על הקו? לא, לא בהכרח. זה נובע בכלל מתוך הגזירה לפי אלפא כובע. אוקיי, אז התשובה היא שקודם כל יש קשר בין הקורלציה לבין מה שאתה מקבל, אבל זה בבטא כובע, זה לא באלפא כובע. אוקיי? טוב, אז זאת תכונה, זה תמיד מתקיים. תמיד שאתה עומד ב-OLS עם חותך ושיפוע, שאתה תעשה את הגזירה לפי אלפא כובע ואת הגזירה לפי בטא כובע, אתם תקבלו את הדבר הזה. אוקיי, מעולה. אז זה עוד תכונות של עומדי ה-OLS. וגם עשינו פרשנות למקדמים. מעולה. הקורס הזה הוא לא קל, אם לא ציינתי את זה מראש. אוקיי? אז זה בסדר. תחזרו על זה אחרי זה בבית, אין שום סיבה שזה לא ייכנס. אבל בסופו של דבר, תראו, זה הכל דרך המשוואות של מה שאנחנו קיבלנו בעומדי ה-OLS. עכשיו אני רוצה, לפני שאנחנו ניכנס להסתכל על דוגמה בסטייטה, אני רוצה רק לדבר על המילה רגרסיה. אני כל הזמן בטעות מזכיר את זה, של לבצע רגרסיה. המונח הזה של לאמוד רגרסיה, זאת בעצם הפעולה הזאת. הפעולה של לחשב את אלפא כובע ואת בטא כובע על בסיס מדגם. אוקיי, זאת אומרת, כשאני אומר לכם להריץ רגרסיה, הכוונה היא לחשב את אלפא כובע ובטא כובע על בסיס דאטה שיש לכם במדגם. אז זה נקודה ראשונה. מישהו יודע מאיפה מגיע המונח הזה רגרסיה? מתמטיקה. לא, זה מהמדעים האלה, אבל... האמת היא שזה, מי שטבע את המונח הזה זה עוד לפני שהיה מדעי המחשב. זה בחור בש... אז אתה מתחיל להתקרב קצת. אז מי שטבע את המונח הזה, לפחות זה מה שבוויקיפדיה אומרים, אבל אני לא יודע אם זה, כמה זה מדויק, זה בחור בשם פרנסיס גלטון. פרנסיס גלטון הוא היה בוטנאי, מהאנשים האלה שמתעסקים עם צמחים. והוא, מה שעניין אותו, זה, אגב, הוא היה בן דוד של דרווין, אבל זה אחד ההישגים המרשימים שלו, שהוא טבע את המונח הזה. והוא, מה שעניין אותו, בתור בוטנאי, היה להסתכל, הוא חקר אפונים, בין היתר. והוא רצה לראות איך תורשתיות,
קשורה בין ה... איך בעצם הגודל של האפון תלוי, בעצם קשור גם לגודל של הצאצאים שלו. יודעים, כאילו יש זרעים, זה בדיוק עובד עם כל ה... עם רוב המינים זה עובד עם זה שיש אבא, יש את הזרעים שלו, ואחרי זה זה עובר לילדים וכדומה. הוא רוצה לראות קשר של תורשה בין צמחים, בין צמחים לבין הצאצאים שלהם. אז היה את אבא אפון, והיה את בן אפון, צייר אותו עם כזה פונפון ומוצץ. והוא רוצה לראות את הקשר בין הגדלים שלהם. אז המשתנה המסביר שלו היה אבא אפון, הגודל שלו, והמשתנה התלוי היה בן אפון. פאפה פי וסן פי. והוא רוצה לראות את הקשר, והוא אמר, הוא ביצע עמידה כזאת. ובסוף הוא קיבל שהבית הכובע שלו, היה לו מדגם, לא מיליוני תצפיות, אבל היה לו מדגם. את אותו דבר שאתה עושים עם 1,000 תצפיות, אפשר לעשות גם עם 200 תצפיות. והוא עשה את החישוב הזה באמצעות, באמצעים כאלה, פשוט חישב את זה. והוא קיבל שהבית הכובע שלו הייתה משהו כמו, אל תתפסו אותי, בדיוק זה היה סביב 0.6, 0.66. מה הפרשנות של הדבר הזה? שימו לב, בואו נסתכל על זה עם התכונה הזאת של ה-Y בר ו-X בר. מה הפרשנות של ה-0.66 הזה? אז שיש מטעם חיובי ביניהם, אבל איך, בואו נפרש את המספר הזה. כן? כל יחידת X-Y יגדל ב-0.66. יופי. אז בעצם זה אומר שמה? ש... אז אמרו, על כל גרם נוסף של הפאפאפי, אז הבן שלו יהיה גדול, שהוא גדול יותר מהממוצע, נכון? על כל פאפה פי גדל מהממוצע בעוד אחד, אז הסן פי גדל ב-0.66. זאת אומרת, הוא יהיה גדול יותר, אבל לא יהיה ג'בר כמו אבא שלו. אבא שלו יהיה גדול בגרם אחד, הבן שלו יהיה גדול בממוצע ב-0.66 גרם יותר. עכשיו, יום אחד, הבן אפון יגדל, ילך, יסתובב בברים, יכיר אפונאית נחמדה גם כן, והתחתנו, ויום אחד הוא גם יהיה אבא. נכון? ואז, אבל הוא, על התזוזה הזאת של האחד, הוא יהיה, הוא זז ב-0.66. עכשיו, הבן גדול ב-0.66, אבל הנכד, בפחות. כלומר, ככל שאנחנו נזוז בדורות, אז אנחנו נחזור לממוצע. ולדבר הזה קוראים regression to the mean. ומכאן קוראים לזה רגרסיה, להריץ רגרסיה. המונח הזה של regression to the mean זה מונח שהוא גם מאוד מוכר מתחום הפסיכולוגיה. יש כל מיני מחקרים שהסתכלו על למה דווקא, אולי מי מכם שלומד, למד קורס במבוא לפסיכולוגיה, למה הטייסים אחרי שיש להם כמה טיסות ממש ממש טובות או הצלחות בקרבות, למה אחרי זה פתאום יש להם כמה טיסות ממש ממש גרועות. אז פעם חשבו שזה אומר שבגלל שאתה מסתחבק ונותן יותר מדי כזה, אתם יודעים, פידבק חיובי לטייסים אחרי שהם עשו עבודה טובה, אז אולי זה מה שגורם בסופו של דבר שאחרי זה הם יעשו טיסות לא טובות. אז מתוך זה היו צבאות מסוימים שהסיקו שלא לתת מחמאות לטייסים שעשו עבודה טובה. אבל לא, הדבר הזה זה בסך הכל regression to the mean. זה בעצם, היו כמה חוקרים שהלכו והראו את זה בעצם שפשוט באופן מקרה היה לו משהו שהוא יותר טוב מהממוצע, ולאט לאט זה הלך והתכנס. זאת אומרת, אחרי זה, זה בטיסה אחרי זה, אז הוא כבר חזר לטיסה הממוצעת שלו. זה בכלל לא קשור לזה שנתנו לו פידבק טוב או פידבק רע. כן, זה גם כן המונח הזה של regression to the mean, מוכר במדעי החברה, אבל את המונח הזה רגרסיה, טבע הבחור הזה, לפחות זה הסיפור שאני מכיר. אוקיי, אז עכשיו בואו נסתכל ממש על איך עומדים OLS. בסטייטה. אוקיי, טוב, אז אני טוען פה, טענתי כאן את הקובץ של המחיר מחירה של בתים, מה שהקובץ הזה שהשתמשנו בו בשיעור הראשון או השני, המחיר מחירה של בתים כפונקציה של הגודל. יש לי פה, כמו שאתם רואים, הרבה הרבה משתנים שמתארים את הבית. וכרגע אנחנו מסתכלים רק על
משתנה ספציפי אחד. אני רוצה לראות את הקשר בין המחיר מחירה של הבית, זה ה-sale price, ויש משתנה שנקרא total rooms above ground. כן, זה המשתנה שאני רוצה להסתכל, איך הכמות חדרי שינה מעל הקרקע, איך זה קשור למחיר המחירה. אז אם הייתי רוצה להסתכל, אז הייתי יכול ללכת ולבקש מהתוכנה להסתכל על שני המשתנים האלה באמצעות הפקודה Browse. sale price וtotal rooms above ground, אז בעצם ביקשתי ספציפית את שני המשתנים האלה. וזה מה שיש לי. יש לי פה שני טורים, שבעצם אני רוצה למצוא, זה המשתנה התלוי שלי, אני רוצה להסביר את ה-sale price בדולרים, אני רוצה להסביר את זה עם total rooms. זה בעצם הנתונים שאני רוצה להשתמש בהם, בשביל לקבל קו. בסוף התוצר של החישוב שלי הולך להיות alpha קובע ובטא קובע. אז הייתי יכול גם להציג את זה באמצעות two-way scatter של ה-sale price רווח dot rooms above ground. אז בעצם אם הייתי רוצה לראות את הקשר ביניהם, הייתי יכול להציג את זה באמצעות דיאגרמה סקאטר. זאת בסך הכל דרך אחרת להציג את השני טורים האלה שהראיתי לכם. ומה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים את הקו הליניארי שמצליח לתפוס את הקשר בין שני המשתנים האלה. אז בואו נוציף לציור גם את הליניאר פיט. כאן הוא בעצם מוצא את קו ה-OLS. שאני מבקש ממנו את זה. OLS, Ordinary Least Squares. בסך הכל, אז אפשר לראות את הקו הזה. אוקיי, זה מה שאנחנו מחפשים. התוכנה כבר, כשביקשתי ממנה את ה-L-Fit, היא כבר עשתה חישוב ברקע, עמדה Alpha קובע ובטא קובע. הדיפולט של כל התוכנות זה לעשות את זה באמצעות OLS, באמצעות השיטה שמוצאת את הקו שממזער את סכום הטעויות בריבוע, וזה הקו הזה. מה הפקודה שאתה רוצה כדי להציג את הקו? אז כדי להציג את הקו, אז אני, קודם כל, כשאתם רוצים לעשות כמה גרפים אחד על פני השני, אז אתם משתמשים ב-2-way. ואז, אם אני אומר scatter של משתנה תלוי, משתנה מסביר, אז זה ייתן לי את הנקודות. ואם אחרי זה אני מבקש linear fit של sales price ו-total rooms, זה אותו דבר פשוט עם הקדמה של L-fit, זה גם יוסיף את הקו מגמה שיש כאן. תמיד הראשון זה המשתנה התלוי, והשני זה המשתנה המסביר. עכשיו, את כל הדברים האלה, אגב, את כל הדברים האלה אתם יכולים לעשות דרך גרפיקס. אתם רואים, יש two-way graph, אתם יכולים גם דרך ממשק כזה של ללחוץ על כפתורים, אתם יכולים לעשות ניסוי וטעייה ולהוציא את זה. L-fit, linear fit. כן, אז זה בדיוק מה שאמרתי, זה מפה. בעצם אם היית הולכת ל-2-way, אז היית יכולה... יש פה איזשהו... יש כאן איזושהי פונקציה שנותנת לך לעשות גם את הדבר הזה. בתוך ה-create? בזה, בדבר הזה? אוקיי, אז יש פה אפשרות לעשות את זה. בגדול, כל שאלה שאתם תשאלו אותי אפשר, שמתחילה באפשר, אז התשובה היא שכן. הכמות אופציות שיש לכם בסטייטה או בכלל בתוכנות האלה היא בלתי מוגבלת. כל דבר אפשר, והאמת היא שאפילו אם יש איזה משהו שאני לא זוכר בדיוק עכשיו איך עושים את זה דרך הממשק הזה, אלא אני זוכר את זה דרך זה, אז הדרך הכי טובה, אם אתם לא בטוחים, פשוט שנייה לחפש בגוגל. אני אתן לכם טיפ, גם מתכנתי העל הגדולים ביותר, לפעמים הולכים ומחפשים משהו בגוגל. כי בדרך כלל רוב האנשים הם עובדים עם איזה 10 תוכנות שונות במקביל, אז נניח ביום אחד אני עובד עם סטייטה, ביום אחד אני עובד עם R, ביום אחר אני עובד עם פייתון, אז הכל קצת לפעמים מתחיל קצת להתבלבל בראש, אז זה לא נורא, גם לפעמים אפשר לחפש בגוגל. אם זה טיפ באופן כללי שתדעו, גם האנשים שהם הכי שולטים בתוכנות, בסוף הם לפעמים הולכים ומחפשים בגוגל, וזה בסדר גמור.
אין... קשה לזכור את כל הפקודות בכל כך הרבה תוכנות. אוקיי, אבל פה זה דרך ה-Linear Fit, ודרך הממשק הזה גם אפשר לעשות את זה. אוקיי, מה המטרה שלי? אני רוצה עכשיו להראות לכם איך מבצעים עמידה של רגרסיה. אוקיי, נורא פשוט, עושים את זה באמצעות הפקודה רג. רג זה בעצם אומר regression, או regress. regress, ואז אני מתחיל, המשתנה הראשון שאני רושם זה המשתנה התלוי. רווח, ואז את רשימת המשתנים המסבירים שאני רוצה. כרגע יש לנו רק אחד, אחר כך יהיו הרבה. אז עכשיו אני מוסיף את total rooms above ground, רשימת המשתנים המסבירים. בסדר? זה הכל. בוא נראה מה זה עושה. שנייה, רגע, תן לי רגע להראות מה זה עושה. לחצתי Enter, ועכשיו, טופים, פלט הרגרסיה הראשון שאתם רואים בחייכם. השני. השני? ראיתם בתרגול, כן, שמעתי על התקרית הזאת. בסדר. אז זה פלט הרגרסיה הראשון שאתם רואים בחייכם. אוקיי, בואו נראה מה יש לנו פה. כרגע, לצורך העניין, אני רוצה שתתמקדו בשתי שורות, בדבר הזה ובדבר הזה. כלומר, מה שנמצא תחת coefficient, בואו נפרש את הדבר הזה. אוקיי? אחרי זה, אני מבטיח לכם עד סוף הקורס, אתם תדעו לפרש את הכל. אולי אתם לא תרצו לדעת, אבל אתם תדעו. אוקיי, מה יש לנו פה? תחת cons, cons זה קיצור של constant. כלומר, זה החותך. ה-130.029, ה-13,029, זה אלפא כובע שלומד ה-OLS. כלומר, מה קיבלתם פה? איך אני מפרש את המספר הזה? זה מה שחישבנו שם. זה בעצם אומר שבתים עם אפס חדרי שינה, אחרי זה גם אפשר להתווכח מה הפרשנות של הדבר הזה, האם יש לזה משמעות. אבל לצורך העניין, עמדת מודל עם חותך, זה הפרשנות של הדבר הזה. בתים עם אפס חדרי שינה, זה המחיר שלהם, $13,000. $13,029. זה אלפא כובע. רואים, זה תחת coefficients, כואף. מה זה ה-26,020? אז אתם רואים, זה בעצם המקדם של המשתנה הזה. Total rooms above ground. איך אנחנו נפרש את זה? בתים עם חדר, הוספה של חדר אחד נוסף לבית, בהינתן שיתר הדברים מוחזקים קבוע, תוסיף $26,000 למחיר מכירה של הבית. אני אחזור על זה. איך פירשנו את בית הכובע? אמרנו, אם תיקח בית, תוסיף לו X, יחידה אחת של X, נכון? מה היחידות של X כאן? חדרי שינה. תוסיף לבית חדר שינה אחד. מה שצופים פה זה שהמחיר יעלה ב-$26,000. משתנה התלוי הוא בדולרים, המחיר מכירה בדולרים, המשתנה מסביר זה בחדרים. הוספת יחידה אחת, מה יקרה למשתנה התלוי ביחידות שלו? בסדר? מעולה. כן. נכון. בית ללא חדרים עולה $13,000. סליחה? אז מה שאמרתי זה שני דברים. קודם כל, את יכולה להסתכל על זה בתור המחיר של הקרקע, ובית, את יכולה לבוא ולומר לי, כן, זה לא הגיוני. ואני אגיד לך, צודקת. למה את צודקת? אני אוהב את השאלות האלה. למה? בואו נסתכל על הגרף הזה. זה מראה לי בעצם את כל התצפיות שיש לי במדגם. יש לך בתים עם אפס חדרים? אין לך, נכון? זאת אומרת, האלפא הזאת שחושבה, האלפא כובע, היא בסך הכל אמצעי למקם את הקו. אני לא באמת הולך להשתמש בה בשביל לתת תחזיות לבתים עם אפס חדרים. אין לזה משמעות.
וזה מלמד אתכם, אגב, אוקיי, הנקודה הזאת היא ברורה, האלפא קובע הוא בעצם, איך שאנחנו מפרשים אותו מילולית, זה מה אתה צופה שיהיה y כש-x שווה 0. אבל אם אין לך במדגם אנשים עם 0, אז כנראה שאתה תקבל ערך שהוא לא כזה הגיוני. זה העומד שלך שעוזר לך או בשביל לתת תחזית מה קורה כשיש אפס, או זה בסך הכל חותך שעוזר לך למקם את הקו. למה הכוונה? למה הדבר שקול? תחשבו, ואני אראה לכם דוגמאות כאלה בקורס, נניח שה-X שלכם זה השכלה וה-Y שלכם זה שכר. מה שמקבלים בהרבה מאוד מקרים כאלה, זה שהחותך הוא שלילי. כלומר, מקבלים שאנשים, התחזית לבן אדם עם אפס שנות לימוד, זה שהוא יצטרך לשלם כדי שיעסיקו אותו. שיש כמה התמחויות שהן פחות או יותר קרובות לזה, נכון? אבל זה לא שבאמת הבן אדם משלם לזה, נכון? זה בעצם, זה תוצאה של המתמטיקה של מה שקורה כאן, מה שקורה כאן. כל האנשים שסיפקו לי את המידע בשביל למקם את הקו עם החותך והשיפוע, זה אנשים שהם נמצאים פה. וזה מלמד אתכם שכנראה התחזיות של עומד ה-OLS, הן בדרך כלל טובות למה? לאזורים של ה-X שבהם, שעל בסיסם אנחנו מיקמנו את הקו. ואנחנו עוד נדון על זה הרבה מאוד, ואיך זה קשור לזה שדונלד טראמפ נבחר ולמשברים כלכליים, אבל בגדול, תוצאה שאתה מקבל, החותך והשיפוע שאנחנו מקבלים, הם תוצאה של המידע שאנחנו הזנו להם. אז אנחנו יכולים לקבל דברים שהם לא צפויים, כאשר X שווה 0 ואתה נותן תחזית, ברור. כי המידע שהשתמשנו כדי למקם את הקו לא כולל אנשים עם X שווה 0. אז אין כל כך טעם לתת את התחזית. זאת הפרשנות של אלפא קובע. אבל האם יש טעם להשתמש בה? לא בהכרח. אוקיי. אז שאלה טובה מאוד. בסדר, אז אני חוזר, זאת להפרשנויות למקדמים. עכשיו אני רוצה להראות לכם שני דברים. קודם כל, אני רוצה להראות לכם שלא בילפתי. שהחישוב שסטייטה עשתה מאחורי הקלעים לשני הדברים האלה, זה באמת החישוב הזה. אז בואו נראה את החישוב של החותך. מה החישוב של החותך? y בר פחות בטא קובע כפול x בר. אז מה אני צריך בשביל לחשב את זה? אני צריך את y בר ואני צריך את x בר. מה ה-y בר? בואו נעשה summary. הנה, רואים שוב אני מתבלבל עם R. אז סם של המשתנה התלוי. אז יש לי את הממוצע שלו. ובואו נעשה סם של המשתנה הבלתי תלוי. ועכשיו בואו נחשב את אלפא קובע. למה אלפא קבוע שווה? דיספליי זה בעצם להשתמש בסטייטה בתור מחשבון. אז אני צריך y בר. אני רוצה לחשב את אלפא קובע. y בר פחות בטא קובע, למה שווה בטא קובע? יש לי אותה פה. רק שנייה, בלי אבל. רק רגע. אבל אחר כך. כפול x בר. בסדר, זה הנוסחה שם. הפלא ופלא, קיבלתי 13,029. אני מכיר את סטייטה כמו את, שאני מכיר את the back of my hand. אנחנו חברים מאוד טובים. כן, היה אבל. אתה אומר, אבל אתה רוצה להוכיח לנו שסטייטה עשתה את הרובילף, אבל בעצם אתה משתמש בנתונים של הסטאטה. לא, מצאתי את בית הקובע. או, אז קודם אני צריך לחשב בעצם את בית הקובע. כן, אני חשב את בית הקובע באמצעות אלפא, גם... אבל אני לא מחשב את בית הקובע באמצעות אלפא. מה זה בית הקובע? קובריאנס XY חלקי ור X. אוקיי? אז... אין, עכשיו, ובזה אני בסך הכל עושה חישובים שהם לא קשורים לתוצאה של, של בית. אז המתח נשמר. בואו רגע נעשה אז עכשיו את הקובריאנס בין X לבין Y. באמת אתה צודק שאולי היה עדיף להתחיל מבית הקובע, נכון? ואז... ואז בכלל לא היה כאן אי ודאות. אבל בואו נסתכל על הקורלציה בין שני המשתנים האלה. נו. בואו נסתכל את הקורלציה בין הטוטל והקובע.
set price. רגע, אני אבקש ממנה שתעשה covariance, כדי שזה לא יהיה קורלציה. אוקיי. כן, פסיק. אם אתם עושים פסיק קוב, אז זה ייתן לכם את הקובריאנס. אם אתם עושים בלי זה, זה יעשה את הדיפולט. לדעתי הדיפולט שלה זה קורלציה. אבל גם, אם אתם לא בטוחים, מה יש? גוגל. יש גם בינג, אגב, שלא יצא שאני עושה אפליה. אבל לצורך העניין, אם אתם לא בטוחים, how do I calculate covariance between variables in stata? תן לכם הרבה מאוד תוצאות. מה שעשיתי כאן זה correlate. הפקודה הזאת זה correlate, משתנה ראשון, משתנה שני. אחרי פסיק אני שם את כל האפשרויות שיש. אז כאן, אם אני רוצה שהיא תחשב covariance, אז אני שם פסיק קוב. כן. מה, בית הקובע? מהפלט. אוקיי, עכשיו אני רוצה לחשב את ה... אני רוצה להראות לכם שבאמת אני יכול להגיע למספר הזה, 26,020. רוצה להראות לכם שהוא חושב באמצעות covariance בין x ל-y חלקי variance של x. אוקיי, אז מה ה-covariance של x ו-y? זה, נכון? זה בין total bedrooms ל-sale price. בואו נבקש מהתוכנה להציג 70,000 חלקי 2.69. זאת השונות של המשתנה המסביר, נכון? זה הקוואריאנס בין המשתנה המסביר לבין עצמו, שזה כמו לומר השונות שלו. וקיבלנו את הבית הקובע. זה קוראים לזה לעגל. נכון? נקודה 9, אז היא הגלה את זה עד לפה. אל תחמיר עם סטייטה, היא בסדר, היא באמת... היא לא טועה. היא די קונסיסטנטית. אוקיי? אז מה קיבלנו כאן? אז קיבלנו שבסך הכל הראיתי לכם שלא שיקרתי, שהחישובים שסטייטה עושה מאחורי הקלעים, כשאתם עושים את הפקודה הנורא הפשוטה הזאת, רג של שני אלה, שני המספרים האלה חושבו, בצורה שסיפרתי לכם. מעכשיו, ברמה של פקודה, אתם יודעים לעשות את החישובים האלה, לא צריך להעסיק עוזרי מחקר, לא צריך יותר מדי סיבוכים. תחשבו, זה חישוב לא פשוט לעשות את זה, היא עשתה את זה ממש בחצי שנייה. יש פה 1,000 תצפיות, תתרשמו קצת, תיתנו לה כבוד. את אותו דבר, יפה. את אותו דבר, תחשוב מה זה לעשות על מיליון תצפיות. תחשוב מה זה לעשות על מיליארד תצפיות. סליחה? סטייטה פחות תעשה את זה מהר, בשביל זה כבר צריך לעבור לתוכנות קצת יותר מתקדמות, אבל כן, על מיליון תצפיות זה יום חלש אצלי. כן. לא, אני הייתי יכול למצוא קו ליני, וואו, זה אומר שקט. בשפת הקורס, זה המשמעות של זה. זה עומד ליניארי, זה בגלל שבעצם כרגע השיפוע הוא אחיד. אבל הייתי יכול לחשב לך את זה, את השיפוע הקבוע הזה, יכולתי לחשב אותו בשיטה אחרת. דוגמה הכי פשוטה, קחי את התצפית האחרונה, קחי את התצפית הראשונה, תחברי ביניהם. שיטה אחרת, תחשבי בכל רמה של X את הממוצע, תחברי, תעשי על זה או אלה. אני יכול להמשיך ככה עוד הרבה. יש הרבה מאוד שיטות. זאת שיטה ספציפית שממזרת את סכום הטעויות בריבוע. אוקיי, לא בגלל זה היא ליניארית, והם כולם יהיו ליניאריות. אוקיי, אז מה הראיתי לכם? קודם כל, הדבר הכי חשוב, לא שיקרתי, סטייטה זו תוכנה נחמדה מאוד. אוקיי, מה הדבר השני שאני צריך להוכיח לכם שלא שיקרתי? זה שהמשוואות הנורמליות מתקיימות. אז קודם כל, לסטייטה יש, אחרי שאתם מבצעים את הפקודה, ישר אחרי שאתם מבצעים את הפקודה, רגרס, את הפקודה הזאת, אתם יכולים לבקש מסטייטה לתת פרדיקציה על בסיס התוצאה של הרגרסיה. למה אני מתכוון? נניח הייתי רוצה לראות עבור התצפית הראשונה מה הייתה התחזית למחיר מחירה. אני יודע מה מספר חדרי שינה, אז אתם יכולים לחשב מה יהיה התחזית, נכון? יש לה 7 חדרי שינה, אז בהינתן שיש 7 חדרי שינה, אני יודע לחשב את התחזית. Y קובע. מה התחזית?
מה התחזית? זה אלפא כובע ועוד בטא כובע XI. אפשר לחשב, נכון? ברגע שאמרתי לכם את ה-X, אתם יודעים לומר לי מה ה-Y כובע. למה הוא יהיה שווה? הוא יהיה שווה... רק שנייה, בסדר? אז זה שווה, התחזית ה-Y כובע, זה שווה לחותך, ועוד השיפוע כפול ה-XI. ומה ה-XI שלו? 7. וכן, זה כשאני לא מתייחס לאפסילון כובע, כי זה בדיוק הטעות, אני לא מנסה לנבא את הטעות. אוקיי? אז התחזית של התצפית, עבור התצפית הראשונה, התחזית למחיר של המכירה, זה יהיה $195,000, 169. אני יכול לראות גם מה היה בפועל. כלומר, האפסילון כובע יהיה חיובי או שלילי? שלילי, נכון? זה YI פחות Y כובע I. הוא הולך להיות שלילי. הולך להיות בערך מינוס 12,000. יופי. עכשיו, לשמחתכם, אתם לומדים סטייטה, אתם לא צריכים לחשב את זה ידנית. יש פקודה שעושה את זה אוטומטי עבור כל התצפיות. עושים את זה ישר אחרי שמריצים רגרסיה. אחרי שאתה מריץ רגרסיה, אתה יכול לבקש מסטייטה שתייצר לך משתנה, שישמור את התחזיות על בסיס הרגרסיה הזאת, עבור כל התצפיות. אז זה מה שאנחנו עושים עכשיו. הפקודה הזאת נקראת predict. ואתם יכולים להשתמש בפרדיקט רק אחרי שאתם עמדתם רגרסיה. תריצו רגרסיה חדשה, זה יעשה את הפרדיקציה על בסיס הרגרסיה האחרונה שהייתה. לא על בסיס הכל. אבל רק אם אפשר, בבקשה, באצבע, אם יש שאלות. כן. אני לא יודעת, מה זאת אומרת פרדיקציה? מה הפעולה הזאת? לחשב את Y כובע, מה שעשינו עכשיו עבור התצפית הראשונה, אני יכול לעשות את זה עבור כל התצפיות. Y כובע. Y בר זה ה-Y הממוצע. אז Y כובע I. זה Y כובע I. ו-Y בר I זה תקחי את כל ה-Y'ים שיש במדגם, תסכמי ותחלקי ב-N. זה הממוצע וזאת הפרדיקציה. שני דברים שונים. כל ה-Y כובעים. את רוצה את אפסילון כובע? זה פקודה אחרת. מה שעכשיו אני עושה, זה איך אני מחשב את Y כובע I עבור כל התצפיות. אוקיי. פרדיקט. בוא נקרא לזה Y hat. עכשיו אני בוחר שם בסך הכל, Sale Price. ואם זכור לי נכון, אנחנו משתמשים פסיק XB. XB זה בעצם אומר, תעשה לי את Y כובע I. אז הפקודה היא Predict, זה משהו מובנה, זה תבחרי את השם. שבא לך, את רוצה תקראי לזה שני, אבל זה בעצם זה ה-Y כובע, ואתה בעצם מבקש, כשאתה עושה פסיק XB, אז בעצם את מבקשת לחשב את אלפא כובע ועוד בטא כובע XI, לכל אחת מהתצפיות. כלומר, מה שעשיתי את החישוב הזה, עבור התצפית הראשונה, הוא הולך לעשות עבור כל התצפיות. בסדר? בוא נראה מה התוצאה שאנחנו מקבלים. אז אם אנחנו עכשיו נלך ונבקש לעשות בראוז של שלושת המשתנים האלה, אז אתם תקבלו את התחזית של התצפית הראשונה, את התחזית לתצפית השנייה, את התחזית לתצפית השלישית. יש הקוראים לזה, זה כמו לגרור נוסחה באקסל. בואו נראה שנייה, מה הייתה התחזית שלי לתצפית הראשונה? 195-169. שימו לב ששתי תצפיות שיש להם את אותו X, מן הסתם התחזית תהיה אותו דבר. וזה בדיוק מה שאתם רואים פה. אוקיי? בסך הכל מה שזה עשה, זה חישב את זה עבור כולם. עכשיו אתה
מסתכל עליי במבט של, תגיד לי, אתה רציני? באמת אתה מלמד אותי סטייטה בשביל זה? היית יכול לעשות את זה באקסל, נכון? תיקח את הנוסחה ותגרור אותה. אז קודם כל, לאקסל המתקדמים יש הרבה מאוד מהאפשרויות שיש לסטייטה. מה אין לאקסל? במיוחד לא לבן אדם שלא ממש ירד לעומק עומקים של אקסל. אין לזה את היכולת לכתוב סקריפטים. שאתה בעצם, אתה רושם סקריפט, שאתה, זה סט של פקודות, שאתה בעצם יכול להריץ אותם, וזה יעשה את כל החישובים האלה אוטומטי. אתה באקסל, לפחות בשיטה, בדרך שרוב האנשים עובדים עם אקסל, אז הם עושים את הנוסחה, מסדרים את כל הנתונים, זה הכל עניין של פעולות. מחר אני אבוא ניתן לך דאטה סט חדש, פשוט של תקופה אחרת, אתה צריך להתחיל לעשות את רוב הדברים עוד פעם. פה, וזאת הסיבה שאנחנו עובדים עם סטייטה ולא עובדים עם אקסל, זאת סיבה מרכזית ראשונה, זה שאנחנו רוצים ללמד אתכם לעבוד עם סקריפטים. זאת אומרת, בשיטה הזאת של לרשום סט של פקודות, שאחרי זה מחר אם אני מביא דאטה סט חדש, בלי בעיה אתם יכולים לטעון אותו ולעשות את זה שוב פעם. או לצורך העניין, אם אתה רוצה לשנות משהו בפלואו של איך שאתה עובד, אז בסך הכל ברמה של לשנות פקודה, אתה טוען את כל הדאטה מחדש ומריץ את הכל. עכשיו אתם קצת מתבאסים עליי, כי אתם בטח אומרים, אבל אנחנו לא מפתחים, אנחנו לא engineers, הלכנו ללמוד כלכלה, לא הלכנו ללמוד מדעי המחשב. אז התשובה שלי לאנשים האלה זה, חבר'ה, אם אתם לא תדעו את זה, וזה מצולם, תוך 10 שנים לא תהיה לכם עבודה. לא תהיה לכם עבודה. היום, כל בן אדם, וזה לא משנה באיזה תחום אתם עובדים, אם זה כלכלן, אם זה אנליסט, אם זה גם עורך דין עוד כמה שנים, אם זה רואה חשבון, כל בן אדם שעוסק בכל תחום שהוא צריך לדעת לעבוד עם נתונים. וככה עובדים עם נתונים. לא עובדים עם נתונים בצורה הידנית של לעשות איזה כמה טורים, הכל בצורה ידנית, ואז מגיע דאטה סט חדש, אז צריך לעשות את כל העבודה הזאת עוד פעם. Because it doesn't scale. הכל עובר לאוטומציה. כלומר, אתה צריך לעשות משהו שאתה כותב אותו פעם אחת, ואז כל החישובים האלה של הנתונים, אתה יכול לעשות את זה, לשחזר את זה, לעשות שינוי, להריץ את הכל מחדש ולבדוק את זה. אז זאת התשובה שלי. זאת אומרת, אתם חייבים לדעת את זה בשביל ההשכלה שלכם, בשביל העתיד המקצועי שלכם. אין לי זמן לענות על שאלות. אני רק אגיד דבר אחד, זה כמו שזה עובדים עם סטייטה, ככה עובדים עם R, וככה יש עוד הרבה מאוד תוכנות שאפשר לעבוד איתן. אבל הבסיס, רגע, לא סיימנו, ממש לא סיימנו. מה אתם אורזים? יש לי עוד 4 דקות, אתם יודעים מה אני עושה ב4 דקות. אז הנקודה הזאת של לדעת לרשום סקריפטים, זה סופר חשוב. ואני יודע, זה בהתחלה יורקים דם, ולא שמתם את הפסיק במקום הנכון, ושלחתם מייל לאלון, ולא בדיוק הוא ליד המחשב, ואתם צריכים לחפש בגוגל. זה מתסכל. אני יודע, לפני 12 שנה גם אני עשיתי את זה, וגם אני למדתי, ואני לא מגיע ממדעי המחשב, וזה היה קשה, אבל אתם חייבים את זה. בשביל שוק העבודה של היום, אתם פשוט חייבים את זה. ומי שלא בטוח, עוד פעם, תחזרו לשיעור הראשון, הוא מצולם, תסתכלו את כל החברות שאתם רציתם לעבוד בהן. אף אחת מהם, אין שום סיכוי שבכלל יסתכלו עליכם, או שישקלו לקחת אתכם, אם אתם לא יודעים לעבוד באיזושהי שפה שמסוגלת לכתוב סקריפטים. זה סופר חשוב. אז זה, הראיתי לכם איך עושים פרדיקציה, ונתתי לכם גם קצת הרצאה על למה אתם חייבים לעשות את זה דרך השאלה של האקסל. אז שאלו אותי קודם כל, עוד לפני זה, האם יש דרך לחשב גם את השאריות? למה אני לא מחשב את השאריות? אז בוודאי שיש. אז כמו שעשיתי predict y hat sales price, אני יכול לעשות predict epsilon hat. אני מייצר משתנה חדש, ואני מבקש מהפרדיקציה, במקום שהיא תחשב לי xb, שהיא תחשב לי residual. מה זה residual? residual. XB, כשאני עשיתי פסק XB, המשמעות של זה, זה שביקשתי את Y כובע. עכשיו רשמתי בדיוק את אותה פקודה, predict. רשמתי שם של משתנה חדש, שזה השם של המשתנה החדש שאני רוצה. ובמקום לעשות פסיק XB, רשמתי פסיק Resage. זה בעצם אומר לי, תעשה לי תחזיות במקום ל-XB, שזה בעצם ה-Y כובע, תעשה לי תחזיות ל... אפסילון כובע. כלומר, תחשב את y כובע, תעשה yi פחות y כובע, תשמור במשתנה החדש את אפסילון כובע. בואו נראה מה זה עושה. בואו עכשיו נלך ונעשה browse של 4 המשתנים.
רק שנייה. אלה ארבעת המשתנים. זוכרים את התצפית הראשונה? מה הייתה התחזית? החישוב הידני שעשיתי, זה גם החישוב שקיבלנו פה. זוכרים שאמרתי לכם מה אמור לצאת אפסילון כובע? בערך מינוס 12,000. זה זה. המשתנה הזה, אפסילון הט הזה, שיצרתי עכשיו, זה YI פחות Y כובע I. זה זה. כלומר, ברקע מה שהתוכנה עשתה, היא עשתה את התחזית לכולם. אתם לא צריכים ליצור לפני זה את הפרדיקציה. היא כבר עושה את זה ברקע. הייתי יכול לצורך העניין ליצור קודם את אפסילון כובע, הוא היה מחשב לי את זה, וזה היה יוצא בדיוק אותה תוצאה. אז יש לכם פקודה אחת שמחשבת את אפסילון כובע, יש לכם פקודה אחת שמחשבת את Y כובע. ורק כדי להראות לכם שאני ממש ממש לא משקר, בואו נסתכל למה שווה סם של אפסילון הט. סייל פרייס. מה לדעתכם זה יהיה שווה? אם רואי לא משקר, זה יהיה שווה לאפס. הדבר הזה זה די קרוב לאפס. עד לרמה של עיגול. מה שהראיתי לכם פה, זה המשוואה הנורמלית הראשונה. אז ראינו שלא שיקרתי בחישוב של החותך, לא שיקרתי בחישוב של השיפוע, לא שיקרתי במשוואה הנורמלית הראשונה. מה נובע מזה? שלא שיקרתי כנראה גם במשוואה הנורמלית השנייה, אבל את זה אתם כבר תראו בשיעורי בית שיש לכם. אז לשבוע הבא יש לכם להגיש חלק מתרגיל 2. אלון אמר לכם מה השאלות שאתם צריכים לפתור. בתרגול, בזמן שישאר לה, אז הוא גם יפתור חלק קצת שאלות ממבחנים. אוקיי? אז מה ראינו? OLS, שיטה לעמידה, אני נותן לו שני טורים, הוא מוצא לי חותך, הוא מוצא לי שיפוע לפי הנוסחאות האלה. זה לא משנה בכלל אם יש PRF, אם אין PRF, אם ההנחות הקלאסיות מתקיימות או לא. זאת תוצאה, כל התוצאות שדיברנו עליהן בשיעור הנוכחי, תמיד מתקיימות. זו תוצאה של שיטת ה-OLS. סוף שבוע מעולה.